היי חברים, היום אני אציג לכם את הסוכן שלנו. הסוכן שלנו הוא בעצם אחראי על כל העניין של ה-SEO, GEO, הוא בעצם עושה אופטימיזציה, תיקונים של תגיות, מכניס תכנים, עושה עמודי צמיחה, ועושה גם מעקב על קליקים, איפה נכנסו, איפה לחצו, ואז אפשר לדעת ולהבין מה הדפים החשובים, ובדפים האלה כדאי לשים לחצן ליצור קשר או דברים כאלה, וגם כמובן לראות עלייה במספרים של הכניסות. בנוסף יש אפשרות ליצור עמודי נחיתה לקמפיינים, אז בואו נראה את זה בצורה הכי פשוטה. אחרי שהוא סורק, כל שבוע הוא סורק את האתר, לוח סוכן, ויש פה כל מיני תיקונים של SEO שאפשר לעשות אותם, אם זה כותרת, אם זה תיאור, אם זה H1, כל מיני אלט תמונה, עדכון תיאור לגוגל, והדברים האלה פשוט לוחצים אישור ויישום. זה אם נראה לכם התיקון נכון, אז אפשר לעשות את זה. אותו דבר, אני מראה לכם את הדברים באמת החשובים. פה יש גם דברים שאפשר ליישם בקליק. למשל, description, מוציא את זה, אפשר לעשות לאשר, או להסיר אם לא נראה לכם, וכל מיני קישורים פנימיים שאפשר להוסיף. אז זה דבר אחד. זה הדברים החשובים של ה-SEO ו-AEO. עמודי צמיחה זה מאוד מאוד חשוב, אז פה הוא מייצר עמודי צמיחה, נשים פה את הדברים החשובים, והוא מתחיל ליצור עמודי צמיחה שהרבה אנשים מחפשים את זה, מחפשים חברת ניקיון במקום ככה וככה, חברת ניקיון למשרדים, אז פה הוא יכול ליצור אותם ומכניס את זה לתוך המערכת, לתוך האתר שלכם, ובעצם זה נכנס בדרך כלל למטה, אנחנו מכניסים את זה או אזורי שירות ופתרונות בפוטר, ושלוחצים על העניין הזה, על הלינק הזה, מגיעים בעצם לדפים האלה, דפי צמיחה, שהרבה פעמים בגוגל אנשים מחפשים פשוט בדיוק את המושג הזה, אז הדפים האלה מופיעים. מה בוצע בעצם? יש לנו פה מה בוצע, יש לנו פה איפה כמה גולשים, כמה קליקים, הדברים האלה זה לא על האדמין, צריך לעשות את זה מנסתר או גולש רגיל, לא שאתה מחובר לאדמין, אז לכן או בדפדפן אחר או בנסתר, כמובן שגולשים אמיתיים לא צריכים לעשות את זה, רק אנשים שמחוברים לפאנל אדמין בוורדפרס ולא סופר אותם. ואז יש לנו פה את כל הדברים האלה, ומה נוצר, מאמרים, תיקונים, לפי יום. המאמרים, אין פה גישה בדיוק למאמרים, אבל המאמרים נכנסים לאתר שלכם בחודש, בעצם 10-15 מאמרים, גג 20 מאמרים בחודש, ואפשר בהגדרות של התוסף, בפאנל של הוורדפרס, לשים את זה שיהיה טיוטה או פאבליק. מי שרוצה לבדוק לפני, יכול לשים את זה כטיוטה, וזהו. אז יש לנו את זה פה, ויש לנו אפשרות ליצור קמפיינים, עמודי נחיתה, נותנים פה את הפרטים, ובעצם יוצר עמוד נחיתה. בעצם אנחנו יכולים להיכנס לעמוד נחיתה שהוא עושה, אפשר כמובן לשפר אותו ולהכניס אותו לפרטים, ואז זה יותר אמיתי, אז עשיתי פה משהו דמי. וזהו, ואנחנו רואים פה את הקליקים כמובן, איפה אנשים לחצו, וזה מאוד מאוד חשוב הדברים האלה. זה הכל, אז סקירה קצרה, לוח סוכן לאשר או להסיר את התיקונים של התגיות, אותו דבר ב-GEO, לעשות את הדברים פשוטים, לא צריך לסבר יותר מדי, עמודי צמיחה, מאמרים נכנסים רגיל, לא צריך לגעת בזה,
ומה בוצע, אם אנחנו רוצים לראות בעצם מה בוצע, ואפשרות כמובן להיכנס וליצור לנו עמודי נחיתה ולבדוק איפה נכנסים, זה מאוד חשוב. והגדרות, אם אתם רוצים להוסיף הגדרות, מה לחזק, מילות חיפוש ודברים כאלה, אפשר. כרגע היוזר הזה הוא לא בטייס אוטומטי, אלא הוא רוצה קונטרול בעצם על התיקונים, ואפשר גם להכניס מתחרים כמובן, הוא לוקח את המידע הזה וזה עוזר לו להיות יותר טוב. מי שצריך חיבור לפייסבוק תגידו לי, המערכת יכולה גם ליצור פוסטים בפייסבוק, פוסטים הם מאוד מאוד ייחודיים, אבל זה לסרטון אחר, אז מקווה שהכל ברור ואני זמין לכל שאלה.